אם לא לך שום שיפוטיות... רגע, ואז מה, הוא חוזר לפה? רגע, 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 עכשיו, כשאתה פה, מלמדים אותך שזה טוב וזה רע. ואתה נאחז באפשרות שאומרת שזה רע. זאת אומרת, זה אפשרי שזה טוב ואני רוצה אותו. כאילו, יש אפשרות לחשוב שגובה זה טוב. עכשיו, יש אפשרות לחשוב שגובה זה רע. עכשיו, אתה בוחר לחשוב מה שאתה רוצה. אתה אומר, אני רוצה להגיד שזה רע או להגיד שזה טוב. יש בן אדם שיגיד, אני שונא את עצמי שאני גבוה, יש בן אדם שיגיד, אני אוהב את עצמי שאני גבוה. עכשיו, כשאתה הולך לאחדות, כשאתה בודק כל דבר, למה זה ככה? זה מחויב או זה אפשרי? מחויב או אפשרי? אתה הולך לאחדות, אז אתה רואה רגע, זה לא מחויב שזה רע, זה לא מחויב שזה טוב, אז מה האמת? לא יודע. שווה ערך. מוחלט. כי בסוף, אם אתה תבדוק כל דבר טוב או רע, טוב או רע, מה אמרנו? שאם אתה תהיה במטבח, אתה תיקח דבר, אתה תמצא מה טוב ומה רע. אבל אז זה כבר אומר שיש לך ייחוס של טוב ורע. יא, אני קראתי מדבר. אבל אם אתה תלך עוד יותר, אתה תגלה שאתה גם לא יודע מה טוב ומה רע. אולי מה שאני חושב שזה רע זה בכלל טוב. אולי מה שזה טוב זה בכלל רע. אם אין לך שום נקודת ייחוס, אז אין לך טוב ורע. עכשיו, כשהגעת לאחדות, שאתה לא יודע להבדיל בין טוב לרע, שאתה לא יודע מה טוב ומה רע, אתה לא יודע שום דבר, עכשיו שמה לא שייך שתאהב את עצמך, ולא שייך שתשנא את עצמך. נכון? אין דבר, אין שנאה. עכשיו חזרת לפה, עכשיו חזרת לפה, ועכשיו אומרים לך, אתה יודע, זה רע, זה טוב. עכשיו אתה יכול להסתכל על זה אבל מנקודת מבט חופשית. זאת אומרת, אם קודם הרגשת שאתה מחויב לתפיסה הזאת שאומרת זה טוב וזה רע, עכשיו כשיצאת מהמשחק וראית אותו מבחוץ, עכשיו אתה יודע שכל מה שאומרים לך פה זה רק אופציה, כי יש גם את האופציה ההפוכה. אז עכשיו אתה גם יכול לאהוב את מה שקודם שנאת. יכול להיות טעם גדול, אבל עדיין אחי לעשות מיתוח, כי החברה חושבת ככה וככה. זה כבר עניין אחר, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה. אני רגע, באתי להגיד שאם אתה פה, אז זה נדמה לך שמה שפה זה מחויב. אבל אם אתה יוצא החוצה, אתה רואה שזה אחד, אז עכשיו כשאתה פה, יש לך את הרשימו של שהיית בחוץ. אתה פה, אבל אתה זוכר, כאילו יש בתוך אחת תחושה, אתה כאילו קולט, אתה כאילו קולט, למרות שאני פה ומחויב שזה, אבל אתה זוכר שזה רק אופציה, הצורת חשיבה הזאת. ואז אתה יכול לבחור להסתכל על האופציה ההפוכה. ואז משהו ששנאת בעצמך קודם, עכשיו אתה יכול לאהוב אותו, כי עכשיו יש לך את האופ, עכשיו אתה עם מחשבה נקייה, יכול לראות מה טוב בדבר ששנאת בעצמך קודם. יכול לחייב אותו גם. כן, יכול לחשוב שהוא אחרי תוכל רוצה אותו, מה? זה קורה גם באופן טבעי, בחיים, כאילו בלי ללכת עד הסוף אחורה. זה קורה תמיד באופן יחסי. זה משתנה גם, אתה יודע, באופן טבעי. לא, לא. מי שנגיד יפה מאוד וחושב משהו עליה או אחרת, ופתאום שבוע שבועיים קורה, זה משתנה. נכון, נכון. פתאום היופי נהיה קיור בהפך. נכון, אבל השאלה היא, אבל מה שאנחנו מסבירים, שככל שאתה הולך יותר עם החקירה, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, למה זה ככה? אתה הולך לראשון, אז אתה רואה כמו מפה של כל העולם. יש לך נתיבים לאיפה שאתה רוצה להגיע, אתה יכול להגיע. כאילו כל דבר בעולם, אתה יכול להבין למה לאהוב אותו, ואתה יכול להבין למה לשנא אותו. כאילו ככל שאתה יותר מזכך את החשיבה שלך, זה אפשרי או זה מחויב? אפשרי או מחויב? אני בטוח בזה או לא בטוח בזה? זה נכון באופן מוחלט או באופן אפשרי? זה בטוח ככה? ככל שאתה עושה את זה יותר, אתה כאילו יוצא החוצה מהמחויבות שלך, מהקיבעון, אתה כאילו מצליח, קודם כל אתה מתנתק מהקיבעון. עכשיו, כשאתה מנותק מהקיבעון, עכשיו יש לך אין סוף אופציות. אתה כמו אלוהים. אתה יכול להבין מה טוב בכל דבר, ואתה יכול להבין מה רע בכל דבר. ועכשיו אתה בוחר האם להגיד זה טוב או רע. יש משהו נגיד שאתה לא אוהב בעצמך? נניח. עכשיו, למה אתה לא אוהב אותו בעצמך? כי אתה חושב שהוא רע. עכשיו, האם אתה בוחר לא לאהוב אותו? לא, כי אתה לא יודע איך לאהוב אותו. אם אתה לא יכול לאהוב אותו, אז אתה לא בוחר לשנוא אותו. יש משהו בעולם שאתה חושב שהוא רע? נניח. עכשיו, אתה בוחר לשנוא אותו? לא. למה אתה לא בוחר לשנוא אותו? כי אתה חושב שהוא רע, אתה לא יכול לאהוב אותו. רק אם אתה נמצא בפוזיציה של האלוהים שהכל אחד, שהכל אחד, רק אז אתה, ואז יש לך מפה שלמה, אתה רואה את כל המפה. כל דבר מדבר, אני יכול לאהוב אותו, יכול לשנוא אותו. יכול לאהוב אותו, יכול לשנוא אותו. עכשיו, אני בוחר לאהוב את זה. אני בוחר לשנוא את זה. למה שאתה עושה דבר כזה? אם באתי משם. למה לא? זה משחק את המשחק. לא בקטע של משחק. למה זה? קטע של אמת.
זאת שאלה אחרת, נכון? אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע לאחדות, תקשיבו, תקשיבו. רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע... רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע לאחדות יש לו בחירה. עד אז אין לך בחירה. למה? אני אתן עוד היבט, למה? אומר שום גם חיוב. למה? כי לפני שהגעת לאחדות... לא, לא מההיבט שאתה אלוהים. זה קשור, אבל הוא מהיבט אחר. כי לפני שהגעת לאחדות, כשעשית משהו, למה עשית אותו? כי חשבת שהוא טוב. לא יכולת לעשות הפוך. אבל עכשיו, שהבנת שהכל אחד, זה כשאתה עושה משהו, זה הבנת שהוא טוב, אבל אתה מבין שגם ההפך שלו טוב, ואתה בוחר לעשות את זה. כל בן אדם בעולם שעושה משהו, הוא חייב לעשות את זה. כי הוא חושב שזה טוב, והוא לא יכול לעשות הפוך. מי יכול, למי יש בחירה? מי שיכול לעשות את כל הדברים באופן שעובד, והוא עושה משהו. מה? ההרגעה לאחדות היא בנקודה מסוימת בזמן? זאת, שאלה אחרת. כן, אבל התשובה היא שזה תמיד באופן, מצד אחד זה באופן יחסי, מצד שני זה באופן מוחלט. זה תמיד באופן יחסי, כפי כמה שהנה, כפי כמה שאתה מבין יותר. מה היא שאלה פה? היא שאלה האם להגיע לאחדות זה נקודה ספציפית? או, כן, כן. אז התשובה היא, בוא נגיד שלא. אני לא רואה את השאלה. לא, מה אכפת לך? מה אכפת לך מה השאלה? בוא נתקדם לתשובה. התשובה אומרת... התשובה אומרת ככה. מה אני משנה מה השאלה? בוא נשמע את התשובה. יש אלפי שאלות, בוא נשמע התשובה. התשובה אומרת שזה תמיד באופן יחסי. נגיד לדוגמה שיש לך אוכל. אתה אוכל אותו כי אין לך אוכל אחר, אז אתה לא בוחר לאכול אותו. אבל אם יש לך אוכל אחר, אז אתה אומר, אני בחרתי לאכול את זה. מה זאת אומרת? היה לי גם אוכל אחר. זאת אומרת שככל שיש לך יותר אופציות, ככה בעצם אתה חווה יותר שאתה בוחר. עכשיו, ככל שאתה שואל יותר, זה אפשרי או מחויב, זה אפשרי או מחויב, אני בטוח לא בטוח, אני בטוח, ככה בעצם אתה מגלה יותר אופציות, יותר אופציות חשיבה. ואז כשאתה אומר, אני שונא אותו, אתה בעצם יודע איך אתה יכול לאהוב אותו ואתה שונא אותו. או כשאתה אומר, אני אוהב אותו, אתה יודע איך אתה יכול לשנוא אותו ואתה אוהב אותו, בכל זאת. אז גם יש תפקטיבה שזה סתם... זה תמיד באופן יחסי. ככל שאתה יותר באחדות, יש לך יותר בחירה. ככל שאתה יותר רואה את האופציה הנגדית, ככה אתה יותר בוחר את האופציה הספציפית. אבל איך נהיה שנייה? אתה שואל, אז למה הוא בסוף בחר? נכון, אז איך? נכון, איך מהחלות נוצר נפרדות? נכון, נכון. אבל איך הוא בוחר? נכון, זאת שאלה הקשה מאוד, נכון. איך מאחדות נוצר? אתה אומר, אז לפי מה הוא בוחר? לא. אתה אומר, אז איך בסוף הוא החליט? למה אנחנו קוראים לזה בחירה? כן, מה אתה אומר? הוא אומר, הוא מסתכל על האופציות, הוא אומר, זה טוב, ואני בוחר. אני לא יודע מה אתה אומר, אז יגיד שזה רב יבחר בזה. אתה יודע לפי מה אלוהים בוחר? לפי מה שהוא רוצה. מה זה? מה אתה הבדל? כי אתה בוחר לפי מה שאתה חייב. אתה בוחר לאכול כי אתה חייב לאכול, כי אתה לא יכול לא לאכול. אתה חושב שלא לאכול זה רע, ולאכול זה טוב. אז אתה לא בוחר לאכול, אתה חייב לאכול. אלוהים יכול לעשות ויכול לא לעשות, והוא רוצה לעשות. מה? מה? כן, כן, קלט עוד עניין. אני חושב, זה טוב מאוד. כל בן אדם בעולם, כל בן אדם בעולם עושה את מה שהוא חייב. אתה עשית פעם משהו מתוך בחירה? תבדוק, מה עשית מתוך בחירה? בסוף אני רוצה שיהיה לי טוב. למה אני אוכל כדי שאני רוצה לעשות את החמד? מה? רוצה לעשות, לא. בן אדם עושה מתוך רצון לעשות. או לא רציתי, או כן רציתי. תקשיבי, אני אסביר לך עוד פעם, תקשיבי. נגיד שאת עכשיו לבשת חולצה אדומה. למה לבשת אותה? כי חשבת שזה יהיה הכי יפה, נכון? אחרת לא התלבשת. נניח, כי היה לך הכי נוח, כי חשבת שזה הכי נוח, בסדר? היה לך בסוף סיבה למה לבשת? סיבה כלשהי. אבל לא בחרת, עמדת סתם שלך. לא שלפתי, כן. אוקיי, משהו אחר בחרת? מה בחרת? לא בחרת שום? יפה, את המכנסה בחרת. ולמה בחרת? כי חשבת שזה הכי יפה, נכון? יפה. עכשיו, אם היה לך עוד 1,000 יפים כמוהו, אז היה לך יותר בחירה, נכון? מה אני בא להגיד? עכשיו, אני בא להגיד כזה דבר, אתה תחכה עם השאלה שלך. אני בא להגיד כזה דבר, ככל שאתה חוזר יותר לאחדות, ככל שיש לך, ככל שאתה, נגיד לדוגמה, אם היא הייתה ניגשת לארון, ובכל דבר מדבר היא הייתה חושבת שהוא הכי יפה בעולם, אז הייתה לו יותר בחירה מה ללבוש.
אם כל אם עכשיו הייתה ניגשת לארון, פותחת את כל, יש לה 10 מכנסיים. שכל מכנס שהיא רואה אומרת, זה הכי יפה בעולם ככה, בגלל זה, וזה הכי יפה בעולם, בגלל זה, וזה הכי... היא באמת חושבת שזה הכי יפה בעולם. כן, כל הכל מה? זאת שאלה אחרת. שזה סוג של שקר, כמו ש... ועכשיו היא יכולה לבחור, אבל לא משנה, תקשיב, זה לא משנה, אני רק מסביר. ובסוף אחד היא תחשוב שלא יפה, בסדר, לא משנה. אני אומר, ככל שיש לה יותר אופציות, ככה היא יותר בוחרת. שאלה רק אחד, מה בחרת? מה, איך אופציה אחרת? אתה מבין? עכשיו, אלוהים, עכשיו, ככל שאתה יותר שואל, האם זה מחויב? אפשרי, מחויב אפשרי. זה מוציא אותך מהשכל לגמרי, מנטרל לך את כל החוקיות, כל החוקים, כל הכללים, הכל מבטל אותם. עכשיו שאתה פה, ואתה ניגש לזה מתוך מקום שאתה לא, ששום דבר לא מחויב, עכשיו אתה פתאום מרגע, יש בזה דבר טוב, ובזה דבר טוב, וזה ככה, וזה ככה, וזה ככה. עכשיו אתה בוחר. מה זאת אומרת עכשיו אתה בוחר? עכשיו אתה בוחר לעשות כרצונך. אנחנו לא שואלים למה אתה עושה, אני לא עונה לשאלה למה אתה עושה. תקשיב, אני לא עונה לשאלה למה אתה בוחר. אני גם אפילו, אני עונה חלקית לשאלה למה אתה בוחר ככה. למה אתה בוחר ככה? כי ככה רצית. אבל רק אז עשית את מה שרצית, לא את מה שהיית חייב. את מה שרצית. כשאתה אוכל, תן לך דוגמה, אתה רעב, אתה אוכל. אתה באמת חווה בחירה אם לאכול או לא? מה הברירה שלך? מה, אתה מות ברעב? איך אתה יכול למות ברעב? אתה לא יכול לרצות כזה דבר. אתה מבין? אני נגיד שאני אוכל, אני בוחר לאכול. אתה מבין את ההבדל? זה הבדל גדול. כי מבחינתי כל המסלולים טובים תמיד. תקשיב, אתה בן אדם שיש לו... אבל אתה כל הזמן בוחר לאכול, שזה מפליא. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שאתה לא מובן. לך? לך? אני לא מובן. למה? אבל יש אפשרות שהוא גם יבין. הוא פעם הבאה יש לו שלום בתמן. פעם הבאה תשנה. לא כאילו הוא רוצה. אני שוקל לשנות. אבל אז אתה לא יהיה בידר. אולי אתה לא חושב. אה, אתה חושב? אני לא חושב. נעשה זה ביחד. לא, אבל מה שאמרת זה יפה, יכול להיות שבכל עץ... אל תלחץ, חכה, תמשיכו. אני רוצה להסביר לך משהו. מהצד, תקשיב, יש לך שאלה, בוא נשאל שאלה, לפי מה בסוף הייתה הבחירה? לפי הרצון, לפי מה שרציתי. לפי מה היה הרצון? זה אני לא... אז אנחנו עונים. אני נתקע. אז התשובה לזה, היחידה, זה ש... אין הבדל בין לרצות ללא לרצות, ואין הבדל בין הבחירה הזאת לבחירה הזאת, ושתיהם קרו בו זמנית, זאת התשובה היחידה. אין הבדל, אין דבר כזה בחירה, כאילו, אין הבדל בין בחירה ואין. התשובה היחידה לשאלה הזאת, זה תבדוק מה הנחת היסוד שלך, ותבין שהיא לא נכונה. למה אתה שואל? כי אתה מניח שבסוף אכלתי ולא צמתי. אתה רוצה תשובה אמיתית למה אכלתי? אין הבדל בין אכלתי לצמתי. זאת התשובה היחידה. אין תשובה אחרת.